couch. הלו, But what טוב. are we winning if we win אני the אין לי game? פה כבר, אני אעשה איזה 2 סרטונים כבר, ואני רוצה לגבור את השיא הזה של 50 שניות, יש שם את השיא שלי, אבל השיא האמיתי שלי זה 17 שניות, לא, 12, נקודה 22. Well, purple guys, just keep on going all the way to the end until you see like a big tower thing. And then you just stop there. I'm crashing! אני מדבר על אנשים באנימל קומפני, כי היא לא קצת... Well, are you here? I think I see something. אני יכול לומר את זה, שהקהילה כבר יותר גדולה באנימל קומפני, אני חושב שהגעתי בעונה של הבנדל של הפריש. Big way, you got this. Go to the left if you see. זה עדיין זמן לפני חצי שנה. What? אני מעריך את ההורים שלי על זה שקנו לי VR. Penguin, I'm doing liquid. לא שברתי. מה אני רואה, אחי? וגם אין לי כסף. חבר שלי הרים לי תיק ביתים, כי תיק ביתים זה מביא לי כסף. Penguin, and you want a Dupin? If you have a time bomb and you want a Dupin, come to camp. Let's go. הנה, שם זה ירדה לבית הרדוף, שם לבוקר, שם זה רואים IOP, guys, IOP. שם זה גם הסיום. אני רוצה לסיים בכמה שפחות זמן. הנה, אם פנים פה היו לזה הבוקר, יש לי את הכרטיסייה ולקראת לפתח. יש לי גם את הזה של ההודמה. אני גם פותח, כי אני רוצה לקחת אותם בגלקסי, וזה לא יגידו. ואני מקווה שאני פשוט אסיים את זה, כי אני לא יותר. לא, אם לא שברתי את השיא עכשיו, חוצפה. שברתי ב10 שניות. כן, בוא נעשה את זה שוב. ולדעתי אנימל קומפני זה משחק, לא סתם משחק. אני נצאתי למשחק הזה כבר שאני לוקח זמן מהחיים שלי וזה משחק הזה. זה משחק שאני אף פעם לא הייתי יותר עליו. זה משחק שהוא כבר אצלי כמו חשוב כזה. גם אם אני מפרוש, אני תמיד אזכור אותו. תמיד. זה משחק שלא יוצא לי עוד מהראש, אני לא שוכח אותו. יותר בבית ספר אני ישר הולך לביאר לשחק. זה משהו שהוא לא אצלי, זה ממש בתוכי. זה לא רק מחליט, זה המוח, כאילו. הבנתם, זה כאילו... זה לא... אני ממש רוצה, כן? אבל המוח לוקח אותי, וזה אומר לי, לך כך, לך תשחק. אני פשוט מעריך את זה שקולים לי דברים, תביא את זה. הנה, ירדתי בעוד זמן. אבל אני פשוט מעריך הכל. אני גם עכשיו צריך לעשות תעודת. אני מכין סרטונים. יאללה ביי, אני צריך בינתיים לעבור את כל הסרטונים.